ברוכים הבאים לחוג שלנו. פה נלמד אנגלית כולנו. בדקנו את החומר, חיפשנו שם קליט, ועכשיו נלמד פשוט באנגלית. יש באנגלית 26 אותיות, שפה פשוטה מאוד, ללא בעיות. זכר ונקבה, והדבר הכי חמוד, יש בטריק מבריק, אותיות ניקוד. A בצליל A, E בצליל A, I בצליל E, O בצליל O, U בצליל U. אז איך נזכור? הנה תראו, הנה תראו מה קיבלנו. A בצליל A, E בצליל A, O בצליל O,